תלמיד שצומח בעידן הסמארטפון הוא יצור חדש, שדורש פדגוגיה חדשה. מדובר למעשה בסוג של איבר נוסף שמחובר לגוף שלנו. זו לא פעם הראשונה בהיסטוריה שמהפכה טכנולוגית מגדירה מחדש חינוך, ידע ותרבות. אולם בשונה ממהפכות קודמות, המהפכה הזאת מתרחשת מהר מאוד ולא מותירה לנו זמן איבוד. אפלטון באחד הדיאלוגים הידועים שלו מדבר בגנות הכתיבה ובשבח התרבות שבעל פה. הכתיבה, הוא טוען, גורמת לנו לא לזכור בעל פה ובכך לאבד את הידע. הביקורת של אפלטון מושמעת אלפי שנים אחרי שהכתב כבר נוכח בתרבות האנושית. לנו אין את הפריבילגיה הזאת. אנחנו מחויבים להגיב מהר ובזמן אמת. איך אם כן צריכה להיראות פדגוגיה חדשה? מה אנחנו צריכים לעשות כדי להיות שותפים ביצירה של פדגוגיה כזו? ראשית, נראה שפדגוגיה כזו צריכה לראות את המקום של טכנולוגיה בלמידה באופן שונה מהותית מהדרך המסורתית בה נתפסה עד היום. בעבר, טכנולוגיה חינוכית הייתה מין דרך אפר צדדית שהלמידה הייתה יכולה לעבור בה אם רצתה, אבל המעבר הזה לא השפיע באופן דרמטי על התוצאה. המהפכה שאנחנו חיים בעשורים האחרונים הפכה את הטכנולוגיה לדרך המרכזית, לאוטוסטרדה שבה מתחוללת הלמידה. גם המשמעות של המושג טכנולוגיה בהקשר החינוכי צריכה להשתנות. זה לא רק תלמיד שיושב מול מסך מחשב אישי, אלא גם התנסות בעולמות המייקרים, במרחבים של מציאות מדומה, על גבי חיישנים, ותוך שימוש ביישומים של בינה מלאכותית. הדור הקודם של הפתרונות הטכנולוגיים החינוכיים התבונן במציאות הקיימת וניסה לחזק אותה. וכך, במקום לוח וגיר, פגשנו לוחות אינטראקטיביים, ובמקום ספר לימוד, ספרים דיגיטליים. אבל כמו באיור הזה מהמאה ה-19, שמדמה את העולם בשנת 2000, המבנה של הלמידה לא השתנה למרות הטכנולוגיה. הדור החדש של טכנולוגיה חינוכית צריך להיות מסוגל להציע disruption, טלטלה ואלטרנטיבה לעולם החינוך. הפדגוגיה החדשה צריכה להקיף תחומים רחבים בהרבה מעצם הלמידה. בעידן בו אנחנו מנהלים את הזמן ואת החיים החברתיים והרגשיים שלנו על גבי מדיום טכנולוגי, גם הפדגוגיה החדשה צריכה לכלול אותם במסגרת הפתרונות שהיא מציעה.